שלום לכם, אנחנו שמחים לפתוח פרק נוסף בתוכנית מי הוא המשיח. שלום אשר, טוב לראות אותך. התוכנית שלנו, כמו שאר הפרקים, עוסקת בהתגלויות השונות של אלוהים לאבותינו, לנביאים, בספר התנ״ך, ספר הספרים. והתוכנית גם מבוססת על הספר מי אכל צהריים עם אברהם, שאותו חיבר אשר שנמצא. שאני ממליץ לקרוא. שהוא ממליץ, וגם ניתן לקבל עותק שלו להזמין בחינם מישוע חי נקודה טבעי. אז פרק קודם דיברנו על ההתגלות ליהושע, התגלות של אלוהים ליהושע כמלאך צבא אדוני. כן, שר צבא אדוני. שר צבא אדוני. הרמטכ"ל של כל המלאכים. והיום, אם אפשר לתת כותרת לתוכנית שלנו, זה התגלות של מלאך אדוני, שליח של אדוני בספר שופטים. כן, כלומר בהמשך. מהתורה לספר יהושע, לספר שופטים, על בעצם סקירה של כל התנ"ך. כן. עכשיו, הפרק הקודם סיימנו אותו באמת שמלאך אדוני כשר צבא אדוני הרמטכ"ל, כמו שאתה אומר, מתגלה ליהושע, מופיע אליו שנייה לפני כיבוש יריחו. נכון. ומה הוא אומר? והוא אומר לו, אני שר צבא אדוני, אתה באתי, ובפרק אחר כך הוא אומר לו, כבר אנחנו רואים, ויאמר אדוני אל יהושע, ראה נתתי בידך את יריחו ואת מלכה גיבורי החיל. כלומר, אז מי ניצח כאן? מי היה הגיבור? שאני, את יודעת מה, אני גם חשבתי על זה שאנחנו מדברים על כל הכבוד לצהל, אבל בעצם גם היום אני חושב יש מלאכים בשמיים שעוזרים לנו. אז גם כל הכבוד לאלוהים וכל הכבוד לשר צבא אדוני שהוא עוזר לנו. אבל הנקודה שם שהמלאך הזה, שר צבא אדוני, הוא מופיע ליהושע, ואז ישוע קורא ברך לפניו, ומשתחווה לפניו, ואז הוא אותו הדמות שזה מי שהיה בסנה הבוער. אז אנחנו מבינים, יש דמות מסוימת בתורה, בנביאים והכל, שהוא מלאך, איש שבא מאלוהים, אבל הוא גם יוד ה' ו' ה' בעצמו. כן. הנה הוא מופיע עוד פעם. אז על כל כן. ההתגלות הזאת והמפגש הזה אפשר לחזור ולראות בפרק כן. הקודם. הפואנטה אולי שאני רוצה להתמקד בה, זה שהוא אומר לו, ראה, נתתי בידך את יריחו. אז האם יהושע מקשיב לו? אם נקרא את כל הפרק, אנחנו נראה שמאולי קרב שבני ישראל מכירים קרבות וכיבושים בכל, לאורך כל ספר יהושע, זה הופך להיות, אולי, אפילו אי אפשר לקרוא לזה קרב. הם מקשיבים לאלוהים, נותנים לו אולי להילחם את המלחמה שלהם, ופשוט מקיפים את העיר. כן, אז פחות או יותר המלאכים ניצחו במלחמה לפני שעם ישראל הגיעו לשם בכלל. הם היו חלק מזה, לאסוף את הכל ולהשלים ולסיים את הקרב, אבל אין ספק שהדמות הזאת, היא, המלאך הזה, הוא הוביל את הקרב, אין ספק, שהוא ניצח. כן, אז אני רוצה שנראה עוד התגלויות של מלאך או שר צבא אדוני, לעוד, נקרא לזה, אישים, נביאים, בתנ״ך. וגם כמה פעמים, גם עוד פעם. ונראה אם הם הקשיבו, כמו יהושע. גם עוד פעם בלחימה, זה גם... מה היה התוצאה. אז זה קצת לחזור אחורה במדבר, פרק כ"ב. כן. שבני ישראל עוד היו במדיין. אנחנו רואים שבלק רוצה לקלל את בני ישראל. הוא רואה שאלוהים הוציא אותם למצרים, מלווה אותם, מצליח את דרכם. מפחד. שם יהושע עדיין עם משה, שמנהיג את העם. ובלק רוצה שבלעם, אנחנו רואים פעם אחת נביא, אחר כך בסוף כקוסם, אומר לו, אני רוצה שאתה תקלל את בני ישראל. הוא בדרך, ואז מה קורה? בספר במדבר, פרק כ"ב 31. פרק כ"ב 31, בסדר? כן. בלעם הוא בדרך לבלק. אלוהים אומר לו, כבר מזהיר אותו בלילה, אתה לא כן, הולך... כן, תיזהר, תיזהר, אתה עומד לעשות משהו לא נכון. כן, אבל אומר לו, מה שהדברים שאני אשים בפה שלך, אתה תגיד, הוא כבר בדרך לבלק, כן. ופתאום... כלומר, יש משהו מוזר כאן, כאילו כן ולא, אלוהים אומר לו לא לבוא, אחר כך הוא בא, והוא מרשה לו, אז יש סוג של שחור ולבן כאן. כן, אז שהוא כבר בדרך לבלק, הוא רוכב על האתון שלו, האתון לפני בלעם רואה מלאך שניצב עם חרב כן. על הדרך. מה אתה היית עושה אם היית רואה מלאך ועוד עם חרב? הייתי עוצר, בדיוק כמו. חושבת שהייתי חושבת שאני בחלום, כי זה לא... יפה. זה מרגיש אבל לא... אבל במקרה הזה האתון היה יותר חכם מבלעם. כן. אז שוב, בספר במדבר, פרק כ"ב 31, אחרי שבלעם לא מבין למה האתון לא ממשיכה ללכת,
ויגל אדוני את עיני בלעם, ויר את מלאך אדוני, ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ויקוד וישתחו לאפיו. כן, אז זה בדיוק הדמות שאנחנו רואים אותה כל הזמן. בצד אחד הוא מלאך, אבל זה לא רק מלאך, הוא מלאך יהודה ווה. וזאת הדמות, זה לא מלאך, מלאך של אלוהים, אבל מלאך שהוא גם בעצמו יהודה ווה, וזה משתחווה לפניו. כן. עכשיו, אנחנו יודעים שהוא לא הצליח לקלל את בני ישראל, אבל אני אומרת, למה בסוף אנחנו רואים הקוסם, בני ישראל הורגים אותו בכיבוש הארץ? מה הסיפור איתו? אם הוא לא הצליח, הוא לא הצליח לקלל. זאת אומרת, והוא גם אומר, כן. הוא אומר לבלק. כן, זה גם נראה לו, על פני הדברים, זה משהו לא פייר כאן. למה הוא כועס עליו, הוא אמר לו, כן, לבוא אליו. ומה שאנחנו רואים כאן, שמלאך יהודה ווה עצמו רואה משהו בעתיד, שאנחנו לא רואים בפרק הזה, אז בלעם מגיע, הוא מנסה לקלל, אלוהים הופך את הכללה לברכה, הוא חוזר, הכל נראה בסדר. אבל, אז למה אלוהים כעס עליו? אז מיד אחר כך אנחנו רואים שבנות מדיין מגיעות, והן מפילות את עם ישראל לזנות וכישוף ועבודת אלילים והכל, ואז יש אסון ש25,000 אנשים מתו. אז זה, כן, אבל זה מה שרואים, וזה מה הקשר? זה כתוב אחר כך בספר במדבר, למה הם עשו את זה? הם עשו את זה מפני שבלעם, בייעוד שלו, הוא אמר להם, הוא תכנן את זה יחד עם בלק, זה כאילו הקרב השני, זה של הקללות והברכות, הם לא הצליחו. אבל לשלוח את כל הבנות לשם, הם כן הצליחו והפילו את זה. זה בגלל זה מלאך אדוני כעס עליו מההתחלה. ואחר כך, גם כאשר עם ישראל הגיעו, הם גם הרגו. בספר יהושע אנחנו רואים את זה, שגם שעם ישראל הרגו את... אז מה שאתה אומר, שמלאך אדוני ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, כמו שהוא מתגלה ליהושע. כן. באמת בלעם בהתחלה, אנחנו רואים, הוא לא מצליח לקלל, אפילו עובר כמה מקומות עם בלק, חושבים שזה יעזור. כל המילים הופכות להיות ברכה, והוא מודה בזה, הוא אומר, אני יודע שאלוהים לא רוצה לקלל את בני ישראל. אז לפי מה שאתה אומר, הוא חשב על פתרון יצירתי. אבל אחר כך הוא נפל בחטא, כן. אז... מדיין הצליחו לפתות את בני ישראל לזנות, נכון. ובגלל זה בכיבוש הארץ, יהושע ובני ישראל הורגים אותו. נכון. אז זה באמת, לעומת יהושע, שאנחנו רואים שנאמן לאותו מלאך שמגלה לה ונלחם את המלחמה נכון. שלו, אנחנו רואים פה... איזה יופי, בטל. זאת אומרת, הנה, הופעה של הדמות הזאת, מלאך יהודה ווה, שהוא גם יהודה ווה, זאת הדמות המרכזית בכל, אבל אפשר לציית לו, אפשר גם לא לציית לו, אפשר להגיד כאילו אתה מציית ולא מציית, אז יפה, זה יהושע הוא דוגמה של מישהו שכן, ובלעם הוא דוגמה של מישהו שלא. גם מעניין שיהושע היה שם בזמן הזה, כן. שאולי הוא זכר את זה ואומר, לא כמו בלעם, אני רוצה מישהו שיציית עד הסוף. והסוגר איתו חשבון. כן, זה חזק, הכל מתחבר ביחד, יפה מאוד. כן, אז יהושע באמת נשאר נאמן, כמו משה אומר, אני וביתי נעבוד כן. את אלוהים שליווה והצליח איתו את כל המלחמות. ומה קורה עם שאר השופטים? מי עכשיו כן. הדמויות, שאברהם, יצחק, משה, יהושע? מעניין מה קורה בספר שופטים, שם כל הזמן מתחלפים גם השופטים. מתקדמים עוד 50 שנה, 100 שנה, אז בואו נראה מה קורה. אז אולי נתחיל עם שופט מעניין ככה גדעון, כן. גם מדיין, גם הוא מתמודד... עם מדיין. עדיין באותם המלחמות. כן, okay. כיבוש הארץ. אז בספר שופטים, אנחנו מדברים על השופטים, על מלאך אדוני שמתגלה mm-hmm. לשופטים. בשופטים פרק ב', מפסוק אחד, ההתחלה של התקופה של ספר שופטים, אנחנו רואים עוד פעם את הצירוף הזה, מלאך אדוני. Mm-hmm. אז בהתחלה בספר שופטים פרק ב', פסוק אחד, ויעל מלאך אדוני מן הגלגל אל הבוכים, ויאמר, אעלה אתכם ממצרים, ואביא אתכם אל הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם, ואומר, לא אפר בריתי איתכם לעולם. ברית של מי? לא הבנתי עד הסוף. כן. ויעל מלאך אדוני, אבל בעצם מדבר בגוף ראשון. האיש הזה, עוד פעם, המלאך הזה, שהוא גם יהודה ווה. עוד פעם. כתוב מלאך יהודה ווה בסמיכות, לא מלאך של יהודה ווה, אבל מלאך יהודה ווה, שהוא מלאך וגם יהודה ווה עצמו.
הוא בא, ואז הם מתייחסים אליו כאלוהים, הוא נוזף בהם, והוא גם מדבר בגוף הראשון, וזה אומר, אני העליתי אתכם מארץ מצרים, אני הבאתי את, אני כבשתי את את, אני הבאתי אתכם, וגם אני קראתי ברית איתכם. בריתי, הברית של עם ישראל עם אלוהים, בעצם הייתה ברית עם עם ישראל, עם הדמות הזאת, עם מלאך י' ה' ו'. זאת אומרת, אני כאן, קראתם ברית איתי ואתם בגעתם בי, אז באתי לדרוש, באתי לדרוש, אני באתי במעמד, סמכות מאלוהים כאלוהים, ואני דורש, והם שמעו הפעם וחזו בתשובה. כן, אז הוא בעצם מעודד אותם, הוא אומר, אני עדיין לא מפר את הברית איתכם, עכשיו נראה איך הוא עובד. מעודד, טוב, את נחמדה, אבל גם נזף מהם, הם בכו. בגלל זה קוראים למקום הזה בוכים, אבל כן, כן עניין שהמעמד של דמות הזה... היו מנהיגים פחות מוצלחים כן, מיהושע כן. ומשה כן, בתקופה הזאת. כן, אבל כשהם חזו בתשובה, גם הוא בירך אותם. זאת אומרת, אלוהים אין לו בעיה אם אנחנו חוטאים, אם אנחנו חוזרים בתשובה, הוא יכול לתקן, הוא יכול לרפא, הוא יכול להפוך את כל מירה לטוב. כן. אז אחד השופטים היותר מוצלחים, אולי ממשיכי יהושע, הוא גדעון. Mm-hmm. ובאמת בספר שופטים, פרק ו-12, ההתגלות של מלאך אדוני לפני שגדעון ככה מתחיל את ההנהגה שלו ואת המלחמות שהוא מוביל. Mm-hmm. מעניין דרך אגב שהם עדיין מתחת ידם של מדיין. זאת אומרת, המלחמה שם, נכון, האנשים השתנו. זאת אומרת, ממשה ליהושע ועכשיו לגדעון, אבל המלחמה שם, המלחמה הרוחנית עם מדיין, וגם הדמות הזאת של מלאך יהודי ובי, הם עדיין שם. זאת אומרת, זה פרק הבא בהיסטוריה, אבל זה אותה המלחמה. כן, לצערנו עד היום, כן. אנחנו גם במדינה פה. כן, בצורות שונות, נכון. כן, אז נחזור לגדעון. אז בספר שופטים, פרק פסוק 12, גדעון רשום חובט חיטים בגת, ואז, וירא אליו מלאך אדוני, ויאמר אליו, אדוני עמך גיבור החיל. נכון, אז אנחנו מתחילים... גדעון בטח לא הבין מאיפה זה נופל עליו. אז נכון, הוא שם ופתאום, וכנראה גם הוא התפלל, הוא התפלל כאילו הוא עצבני, בתסכול, אלוהים, למה משהו לא קורה כאן? ובמצב הזה של המלחמה מול מדיין. כן, וזה לא מפריע לאלוהים, לא אכפת לי, שדבר איתי, אם אתה מתוסכל, דבר איתי, אז הוא מופיע אליו. מעניין גם המילה הזאת, וירא. שזאת הפרשה הראשונה שדיברנו על מי אכל צהריים עם אברהם, זה מפרשת ויירא. אז עוד פעם, ויירא, בו והיפוך בלשון התנ״ך, ויירא, כלומר נראה. וזה מה שאנחנו רואים לאורך כל התנ״ך. מישהו נראה לכל אבותינו, לכל נביאינו, והדמות הזאת הוא גם בו זמנית אדם, מלאך ויוד הווה. וזאת הדמות המרכזית שבעצם אנחנו רואים שכאשר אנחנו מגיעים לברית חדשה, זה אומר, זהו, הדמות הזאת זה ישוע, הוא המשיח, הוא בן אלוהים, הוא מלאך יוד א' ו' אדם, אלוהים ביחד. זה מעניין מה שאתה אומר, אתה אומר פעם אחת כמלאך יוד א' ו' פעם אחת הם פונים אליו כאיש, פעם אחת רק כיוד א' ו' הוא אוכל, אז אנחנו כן, מבינים, זה לא יכול להיות אלוהים שבשמיים. נכון. אבל בתוך זה אותו הדמות, אותו האיש שמתייחסים אליו. ומה אנחנו אומרים? שלאורך כל התנ״ך, הדמות הזאת היא מסתורין, רז, כאילו אתה לא... היא לא רק מלאך. כן, אבל כאשר מגיע לברית חדשה, אין חידוש במובן מיהו אלוהים ואיך הם התייחסו, זה מה שפתאום אנחנו מבינים מיהו. זאת אומרת, זה החידוש של הברית חדשה, שאנחנו מבינים מי זה, הוא מגלה את עצמו בעיקר. כאן הכל זה רז, מסתורים, אתה סוד, אתה לא מבין בדיוק. האם גדעון הבין מי עומד מולו? הוא הבין במאה אחוזים שהדמות הזאת, שהוא מלאך יוד הווה, שהוא בו זמנית מלאך מאלוהים, אבל הוא גם אלוהים עצמו, זה היה ברור. אבל לא היה לו שם. זה מעניין שהרבה פעמים גם הם מבקשים, אומרים, אנחנו לא יודעים את השם שלך, תגיד לנו. כן, אבל זה מעניין, בהתחלה יכול להיות שהוא חושב שזה מלאך, וירא אליו מלאך אדוני. ויאמר אליו, אדוני עמך גיבור החיל. אולי הוא שליח שאומר לו, אלוהים רוצה לחזק אותך, גיבור החיל. בוא נראה מה קורה בשאר הפסוקים להבין. אפשר גם להגיד שהדמות הזאת כל כך אמיתית, שכל אבותינו, נביאינו, כאשר הוא מופיע, הם לא מבינים בהתחלה. רגע, זה אדם?
כאשר יהושע, אברהם, ראו אותו, מה זה בן אדם, באת לדבר איתי, אתה בעדנו, אתה חייל, מי אתה? או זה מלאך, אני לא מבין, אבל ברגע שמתחילים לדבר איתו, הדמות הזאת מדברת כאלוהים, מדברת סמכות. זו, אני הוצאתי אתכם ממצרים. רגע, מי אתה? או שאתה משתחווה או לא. וזה לא לקח, דרך אגב, לא לקח להם הרבה זמן. כאילו, דקה הם מבינים עם מי יש להם לדבר. זהו, באמת גדעון בהתחלה אומר לו, איפה כל הסיפורים שאבותינו מספרים לנו? איך שעזרת ליהושע לכבוש את יריחו? אנחנו צריכים אותך גם עכשיו. זאת אומרת, אנחנו נלחמים עדיין מול מדיין. ואז בפסוק 14, כבר מהמלאך, זה עולה לנו מדרגה, ורשום, ואיפן אליו יוד אי ווי, ויומר, לך בכוחך זה, והושעת את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. זאת אומרת, כבר... אז הנה, מה שאנחנו רואים את זה כל כך, אני רואה את זה אולי... הוא בתך אומר, אתה מעודד אותי, אבל בוא... 30 פעמים בתנך. אז אומר, אפשר לקרוא את זה, להגיד, אשר, אתה אומר, זה כתוב כאן מלאך אדוני, אתה מגזים, אז זאת אומרת שהוא, איך אתה יכול להגיד שזה גם יוד ה' ו' עצמו? למה? מפני שהפסוק הבא, ואמר, יפן אליו יוד ה' ו'. אז איך לפרש את זה? אין דרך, אפשר להגיד, בין פסוק 12 ל-14, הם החליפו מקום. מלאך אדוני יצא, יוד ה' ו' הגיע, לא יכול להיות. אז הוא פשוט אומר, הדמות הזאת, קוראים לו בפסוק 12, מלאך יוד ה' ו', ובפסוק 14, הוא פונה אליו ואומר, והוא קורא לו יוד ה' ו'. וזה כל הרעיון המרכזי שלנו, גם בספר שלי, לאורך כל התנ"ך, שיש מישהו שהוא הדמות המרכזית לאורך כל התנ"ך, וגם הברית חדשה, שהוא בו זמנית שליח מאלוהים וגם אלוהים עצמו. הוא מלאך אדוני ואדוני בעצמו. ואין דרך אחרת לפרש את זה. אז למקרה שגדעון עדיין לא הבין שאותו מלאך זה אולי אלוהים, אז גם בפסוק 16 הוא אומר לו קדימה, ויאמר אליו אדוני, כי אהיה עמך והכית את מדיין כאיש אחד, תאמין. אתה עכשיו, אתה המנהיג, ואני אעזור לך לנצח את הקרב, כמו שהייתי עם יהושע. כן, המצב מקביל לגמרי למה שקוראים עם יהושע. אבל עוד פעם, המלאך יוד ה' ו' מדבר בגוף הראשון, אני אלוהים, אני איתך, הברית שלי, אני שולח, אתה עניין, וזה לא בלשון, זה יותר מדי, זה יכול להיות רק מלאך רגיל. נכון, כי גם בסוף, אם נסגור ככה את גדעון, אז גם בסוף הפרק הוא אומר לו, ויאמר גדעון, אדוני, כי על כן ראיתי מלאך אדוני פנים אל פנים, אבל לא סתם מלאך, הוא מפחד שהוא ימות, ואז ויאמר לו אדוני, שלום לך, אל תירא, לא תמות. כן. זה לא יכול להיות מלאך גבריאל או אחד המלאכים, נכון. שגם יפגש איתם הוא בלתי שגרתי, נכון. אבל לא שמעורר... מה שאנחנו רואים כמעט בכל מקרה, שאחרי המפגש עם הדמות הזאת, אנשים הבינו, הם לא הבינו בדיוק מי הוא, אבל הבינו זה אלוהים. זאת ההתגלות של אלוהים אליו. הם פחדו, ורוב המקרים הם חשבו, זהו, אני אמות, ראיתי את אלוהים, אז אני אמות מזה, ואז אפילו צריך לקלוא עליו, אתה לא תמות. אבל זה עניין שכן, הם לא, עד שאנחנו מגיעים לברית חדשה, ואנחנו מאמינים, זאת הדמות של ישוע לפני שהוא נולד, אבל אז... זאת ההתגלות של הברית החדשה. מי הוא? זה שאתה מתייחס אליו כל הדורות האלה, זה ישוע. אבל בהחלט הם הבינו שזה שליח של יהוד ה' ו' וגם יהוד ה' ו' עצמו. השילוב הזה, השילוב הזה בין אלוהים לאדם, זה לא החידוש של הברית החדשה. זה לא אורך כל התנ"ך. זאת אומרת בעצם אלוהים בדמות של איש, בדמות של בשר ודם. או מלאך הזה, כשהוא מביא, וכשרואים אותו, מדברים איתו, נוגעים, אוכלים איתו. זאת הדמות המרכזית לאורך כל התנ"ך. כן. מרתק. מדהים. בכלל, אנחנו רק בחרנו פסוקים, אבל אם יקראו את כל הפרק, יראו כמה פעמים זה מופיע. כן. יהוד ה' ו', מלאך אדוני, איש, כל ההתגלות הזאת. אז מגדעון, שזה בהחלט דמות מרתקת, נעבור לשמשון, שמשון הגיבור. שמשון הגיבור. אז רק קצת קדימה בפרק יוד ג', נחזור אפילו לפני שהוא נולד, איך בכלל מבשרים על הדמות שלו. שוב, כל הספר של השופטים היו מנהיגים יותר מוצלחים, פחות מוצלחים, כאלה שמרגיזים את אלוהים וכאלה שבאמת מקשיבים לו. ובתקופה הזאת שכבר גדעון נפטר, מחכים למנהיג באמת חדש שיושיע את העם, מלאך אדוני מתגלה להורים של שמשון, נכון? בפרק י"ג, אולי נקרא פסוק י"ג פסוק 3.
עוד פעם וירה, מה שאתה הסבת את תשומת ליבי, כן. וירה מלאך אדוני אל האישה, אישה, אמא של שמשון, ויאמר אליה, הנה נא את הקרה ולא ילדת, וארית וילדת בן. קודם כל הוא מבטיח לה שהיא תלד בן, מזכיר לי קצת את אברהם ושרה. נכון, זה בא ואומר, והוא, אפשר, מהקטע הזה אפשר להגיד, זה לא כתוב כאן שהוא אלוהים. נכון, בפסוק הזה. אפשר להגיד, אולי זה רק מלאך. מבשר לה שלמרות שאתה קרה. אולי עד כאן בפסוק 3, אולי זה מיכאל, אולי זה גבריאל, מי יודע. כן. אז בהמשך הפרק, שהיא כבר עם בעלה, היא קודם רצה, אומרת לו, ותמהר האישה, ותרץ, ותגד לאישה, ואת אומר, הנה נא נראה אליי האיש, אשר בא אליי היום. הוא גם רוצה לראות אותו. וגם עוד פעם, או מלאך, כאן מלאך בפסוק 3, אחר כך הוא אומר איש. כן, זאת אומרת, הוא נשאר שם, יש לו סבלנות. זה אדם, זה אלוהים, זה מלאך, אבל ברור שזה אמיתי. ויקם וילך מנוח אחרי אשתו ויבוא אל האיש. כן, אתה צודק. ויאמר לו, אתה האיש אשר דיברת אל האישה, ויאמר אני. אז התחלנו עם מלאך אדוני, עכשיו זה הופך להיות איש. דמות שמתגלה אליהם, לא מענן או מהשמיים. היא ניצבת ומדברת מולם לבשורה. יש לנו פה עוד כינויים, חוץ מאולי שמזכירים לנו את גדעון? כן, בואו נקפוץ לפסוק 17, אני מתחיל לדבר על, הם שואלים את השאלה מי הוא עכשיו. כן. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, מי שמך כי יבוא דבריך וכיבדנוך. הם אומרים, לכאן. איך נדע שזה באמת אמת? ויאמר לו מלאך אדוני, למה זה תשאל לשמי והוא? פלאי. אמרתי זה נכון? נכון, לפי התנ״ך היינו אומרים בעברית מודרנית פלא. כן, כן. וזה מה, זה מעניין, זה מה שאני גם אומר. הם הבינו ב100%, הדמות הזאת הוא גם אלוהים, גם מלאך, גם ואיש, אבל הם לא ידעו איך לקרוא לו. זה כמעט, כל פעם הם אומרים, אני רוצה להבין איך לקרוא לו. וזה פלא, זה כמובן, זה נבואה על המשיח, פלא יועץ אל גיבור. אז הוא אומר, אני לא יכול להגיד, השם שלי פלאי. זאת אומרת, אתה לא יכול לדעת, אתם יכולים להכיר אותי, אבל השם שלי אתה לא... וזה מה שאמר, זה החידוש של הברית החדשה. אתם רציתם לדעת את השם, השם ישוע, שזה י' ה' ו' מושיע. וזה גם מעניין כאן, גם משחק מילים, שכל פעם שמישהו בא ואומר, הדמות הזאת מושיעה, הוא הושיע את העם. י' ה' ו' הושיע, שים את השם ביחד, יהושע, זה השם ישוע. יפה. זה הפלא, זה הרז שהדמות הזאת הם הכירו אותו. פשוט לא ידעו את השם שלו. בברית חדשה נתנו לו את השם, ישוע. אז לאט לאט מלחשוב שזה אולי איש, מלאך, כן. שואלים אותו לשמו, אנחנו רואים שבסוף, ויאמר מנוח אל אשתו בפסוק 22, מות נמות כי אלוהים ראינו. לאט לאט הם מבינים מה, כן. מה עומד נגד... כן. נגד עיניהם. כן, זאת הנקודה, ואתה שאין כמו ספק. כמו גדעון, כמו משה במעמד הר סיני. לכל אחד בתנ״ך לא היה להם ספק בכלל שמדברים עם דמות שהוא גם דמות בצורת אדם, אבל הוא גם היה אלוהים עצמו. לא היה להם ספק בזה. הם לא התייחסו אליו כמלאך. הם אמרו, זה אלוהים, ראינו את אלוהים, פנים על פנים, מה קורה איתנו? אז זה יפה. וכן, אז באמת אנחנו רואים, ותלד האישה בן, הנבואה הזאת היא באמת לא איזה משהו חלום, משהו שקרי, זה באמת קורה, ותלד האישה בן ותקרא את שמו שמשון. ויגדל הנער ויברכהו אדוני. אלוהים כן. רוצה להצליח, הוא רוצה שוב להושיע את בני ישראל למרות כן. התקופות הפחות כן. טובות שלהם. ובכלל, שמשון היא דמות מהכינוי של המלאך פלא, לזה שאומרים שהוא יושיע את בני ישראל, כן. שרוצים שהוא יהיה נזיר. אני רואה שמתחיל עוזר לנו זמן, אבל מה שאנחנו רואים כאן, ברור, גם עם גדעון, גם עם שמשון, שאנשים ראו את הדמות הזאת, לא ידע מי הוא. היה ברור להם שהוא גם אלוהים, גם שליח מאלוהים, וגם צורת אדם או מלאך. התייחס, זה מה שהם קראו לו י' ה' ו'. רק שהם לא ידעו, פלא, מי השם שלו, מה, איך לזהות את זה, והוא אומר, זה, עד כאן אתם לא יכולים לדעת. כאשר אנחנו מגיעים לברית חדשה, אומרים, המושיע של כל התורה והנביאים הכתובים, זה הוא נולד. המושיע נולד כאן, והוא ישוע. זה השם הפלא, זה שם ישוע, בגלל זה השם כל כך חשוב. אבל אני חייבת לשאול אותך על שמשון. כי ראינו, בהתחלה אמרתי, יהושע היה נאמן, בלעם סיפור שפחות נאמן, ובסוף יהושע ובני ישראל הורגים אותו.
וכאן שמשון גם היה לו תקופה שהוא יחזב גם את הקוראים, גם את בני ישראל, גם אולי קצת זנה, התפתח אחרי נשים שבסוף גזרו לו את השיער והוא איבד את כוחו. ואתה עדיין חושב שהוא הושיע את העם, זאת אומרת שאלוהים השלים איתו את המשימה? כן. כמובן, עם שמשון היו דברים טובים ודברים לא טובים. אבל בסוף, אחרי שהוא חטא ונפל, אבל אז הוא חזר בלב שלו לאלוהים. ואז היה קטע יפה, שהוא עומד מול כל הפלישתים, והוא אומר, תן לי, רק במותי, אני רוצה לשרת אותך בכל הליבו, והוא פשוט מושיט את ידיו. וזה כתוב שהוא הציל יותר במותו מאשר בחייו. זאת אומרת, וזה גם אנחנו רואים דמותו של המשיח, שהוא כמו בצורה של צליבה, שהוא הקריב את עצמו. זה דמות של המשיח, שהוא הקריב את עצמו כדי להציל את העם. אז ברגע הזה, אחרי כל הנפילות של שמשון, הוא הגיע לרגע שממש של מסירות נפש, של גבורה, של קדושה, של אהבה הקרבתית, וברגע הזה הוא נכנס ב100% לדמותו של המשיח, והושיט את ידיו, היה מוכן להקריב את עצמו, למות כדי להציל את עם ישראל, במקרה של המשיח, גם כל העולם. כן. אז באמת בספר אתה מראה עוד מראה מקום, עוד נקודות ששר צבא אדוני אפילו עם חרב שלופה מתגלה לדוד. לישעיהו, לחזקיהו, לכל הזה, זה לא פה ושם. אנחנו מזמינים את כולם לקרוא את הספר, כמו שאמרתי, לקבל עותק שלו בחינם בישוע חי נקודה טבעי. בפרק הבא אנחנו כבר נעבור לנביאים. שזה עולם בפני עצמו, נתחיל עם יחזקאל. זה מרגש אותי, אני כבר, אני חשבתי, אז אני רוצה להגיד לצופים שלנו, לראות את זה, כן, פעם הבאה נראה את זה ביחזקאל, שהוא ראה אותו, מה שאסור לקרוא, יחזקאל פרק א', נקרא אותו ונראה למה זה אסור, מפני שהם ראו האיש הזה בתוך כבוד אדוני. כן, אז עד הפרק הבא שנדבר על ספר יחזקאל והנביאים, ונעבור קצת אולי מהסיפורים של המקרא, מאבותינו. אנחנו מזמינים אתכם גם לצפות, גם להצטרף ולראות את הפרקים שלנו, גם הקודמים וגם הפרק הבא. כמו שאמרתי, הספר מי אכל צרם אברהם זמין להזמנה ולקבל עותק שלו בחינם בישוע חי נקודה TV. תודה אשר, ועד התוכנית הבאה להתראות.